אנא בכח גדולת ימינך, תתיר צרורה, קבל רינת רינת עמך, סגבנו תרנו נורא, נגי בורדור שייחודך, כבבת שומרם, בחם תרם רחם את צדקתך, תמיד גומלם. חסין קדוש ברוב טובך, נהל עדתך, יחיד גלה עמך פנה, זוכרי קדושתך, שבתנו קבל, ושמצקתנו, יודע תלומות, יודע תלומות. ברוך שם כבוד מלכותה לעולם ועד. Lai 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 lai. Please subscribe and like this video and share it with your friends to help spread faith in the world. For more, please visit emuna.com.